הרקולה הראשונה על הבוקר. עוזר לנו פה, צורית ראשונה להיום. רואים אותה. יובה, נעול. יש. יש. כן, אבל עסקים, את שאלה, קח, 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 עסקים. זהר, זהר. רגע לפני שנתחיל חברים, אני מזכיר לכם, יש לכם דף שהכנתי, Fishing Addicts, כל ההמלצות, איזה ציוד להשתמש בו, איזה צבעים, מה כדאי לקנות, תוכלו ליצור איתי קשר אם תרצו עזרה, יש לכם לינק בתיאור הסרטון לכל הדבר הזה, כל הציוד שאני משתמש בו, ויאללה מתחילים עם הסרטון. ברקוד הראשונה. בוקר טוב חברים. ברקוד הראשונה על הבוקר. עוד פעם על הדמוי, אתה חדש, שוחט גם ברקודות. זאת הנבחרת שאני היום מנסה ללכת על דמויים, על טוניות, על פלמידות. זה מה שבעיקר יכול להיות פה היום, או דורדו. ג'יגים של אול בלו, של ג'יג פרה. השוק פן ששוקע, המקורי, החיקוי. מינו, אחד של רפאלה. בגז, צבע ורוד שאני מאוד אוהב, האנטאוס, הסטילו, אחד ארוך של 24 גרם, אחד ה-18 גרם, ובומבקס, בואו נראה מה יהיה. יש פה לוקוסים שמדי פעם קופצים על ביזרי, אנחנו רואים הרבה ביזרי במים, הנה, כולכם. אז אני מגלגל לאט לתת אפשרות ללוקוסים האלה לתקוף. ברגע שאני יודע שיש פה לוקוסים, הם פחות מעניינים אותי, אבל כרגע אני לא רואה את הפעילות של הפלמידות, של הטוניות, אז אני מגלגל לאט, אולי יבוא לוקוס מלמטה ויקח לי אותו. איפה הרתיחות איפה? אחי, קופצים בכל מיני מקומות פה. נעבור לג'י קצת. לא, לא נראה, אבל אי אפשר לדעת, לפעמים הם מתחילים ופתאום מתחילים לרוץ. אה? רגע, אני פה. אחי, הנה, מרחוק הם באים. אתה רואה אותם? תסתכל קדימה. יואו! יואו! תראה איזה שטיח. יואו! יובה! נעול! יס! יש! וואי וואי! אחי זה ריצות! אוי!
איפה סגי הלך? אה? הוא רץ, כן. פה, פתוחה, פה פתוחה. וואי, לא מפסיקה לרוץ. אה? רצה, רצה, רצה בלי סוף. בוא, בוא תעזור לי אם אתה יכול. אני פה, כבר מתקרב. אה? רחוק. היא טעיפה אבל. כן, אני רחוק. וואי, וואי. כן. סטונית יפה. יכול להיות. אחי, אתה יכול... טוב. אולי תעשה איזה וידאו קצר. מהצד. כן, התחיל אחי האקשן. הנה, בשבה עכשיו, הרחוק. הנה, אני מתחילה להביא אותה, היא טעיפה. עובר, בוא, אני קרוב. כן. זה קרוב, להביא אותה, אני מפחד מהסלעים שלא תרוץ לי. אופה. תראה את החוט, היא פה, החוט פה. מה זה, הולך לי לסלע. בוא ימינה. מה? בוא ימינה, דלג אופציה. הנה, וואי, יפה. הנה, אישה, אתה רואה אותה? כן, יש טבע. תרים הכל למעלה. מה זה, אני על סקית. מה זה? אני על סקית. שיט, אני אעלה למעלה. לא טוב בכלל. כן. וואי, שתי סקיות. לא, היא רצה. כן, אני רואה אותה לשם. אחי, בוא לצד הזה, תנסה לקחת את הסקית. בזהירות. מהר, את הסקית. תביא את הדג, תביא את הסקית. איך אני אביא את הדג, אחי? וואי, רצה לי עם הסקית. וואי. בסדר, היא ראתה את המזח בגלל זה. לא, אין לי בעיה, הבעיה שלי זה הסקית. אל תחכה לזה, תחכה אותה. לא, אבל זה מוריד לי את החוט, אחי, לתוך הסלעים. כן, אני רואה. הנה, אתה יכול לרדת איכשהו? אני לא בעמוק. מה? הנה, אחי. הסקית, מהר. תראה. היא שם בסלע, אחי. אתה לא יכול לרדת? תרים. כן, אבל הסקית מקשה עליי. קח את הסקית. זהר. זהר, רגע, תן לו לרוץ קצת. אני יודע. הנה, קח את השקית איכשהו. קח. זהר. אם היא תרוץ מהר, אחי, אם היא רצה, תעזוב. יופי. תביא אותה, הנה, איתו. כן. זה נפתח עוד? לא. יאללה, בוא. רד לסלע פה, אני אביא לך אותה. בסדר? יאללה. לא. וואי, לא תפוצה טוב. תביא אותה לפה. מהר, רגע. זהר. לא, מתחת. כל הרגליים שלי, הבן זונה. אחי, הנה, אני בא לך מתחת, יאללה, מתחת. יפה. יש תונית. ופה בסביבה, ראיתי אותם. כן, אני רואה פה עוד.
ראשונית על ג'יק ונמשיך ליהנות. וואלה, לא פעל. נתתי להם יותר מדי לרוץ. מה קרה לקלאץ'? יכול להיות יפה. נראה לי נדפק לי הקלאץ'. לא, יש פה רשת. אם יש לך איך לבוא, יש רשת. רגע, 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 אתה עליי, אתה עליי. אל תזיז. וואי, וואי, הוא עליי. זה הרבה שלה? כן, עוד אחד נראה לי, נפתח, לא? לא נורא. וואי, וואי, תראה את הג'יק שלו. תביא לפה. פס אחד, פס אחד, פס אחד. היי! יופי, תודה רבה. מאור, גלגל. גלגל, גלגל. וואי, יכול להיות ש... אה, לא. אחלה תוניס. איך קוראים לך? גל. גל? גל עוזר לנו פה. תונית ראשונה להיום. הופ. נרים אותה. הופ. הופה. בסדר, הכל טוב, הכל טוב. נעולה טוב. בסדר? מברוק. תודה רבה. היי. רגע. יאללה, אני בא לקחת את התפקיד, גל. יש. יאללה. אוי, בלי הזה, כן. תודה, גל. גל, נכון? כן. סבבה. יש לי כבר אחת. יש לי? בוא, בוא, תבוא, תבוא. תונית יפה. הג'יג, ג'יג פרה, וממשיכים. חברים, היום היה חגיגה של תוניות, עוד יום טוב, ברקודה, תוניות, יש עניין. בכלל כל התקופה הזאת יש הרבה עניין, תפסתי די הרבה השבוע, אז קדימה, לכו תדוג, תשתדרגו ותיהנו מהתחביב, בקרוב מנות טובות. יאללה חגיגה!